כמעט 30 שנה עברו מאז המלחמה הנוראה היא, מלחמת אוקטובר 73. נדמה שאנחנו סופרים את ימינו ממלחמה למלחמה, אבל גם נדמה לי שפצעי המלחמה ההיא טרם הגלידו, ואנחנו נושאים אותם עד עצם היום הזה. יאיר רוזנבלום הלחין לנתנה תוקף מנגינה והקדיש אותה ל-11 חברי בית השיטה שנפלו במלחמת יום כיפור. ונתנה תוקף. ובוא תנשא מלכותך ויקון בחסד כיסאך ותשב עליו באמת ותשב עליו באמת אמת כי אתה עוד דיין ומוכיח ויודע וחוטב וחותם וסופר ומונה ותזכור כל הנשכחות ותפתח ספר הזיכרונות ומאליו יקרא וחותם יד כל אדם בו ושופר גדול ייתקע וכל דממה דקה יישמע ומלאכים יחפזון וחיל ורעדה יוחזון ומלאכים יחפזון וחיל שופר גדול ידקע וכל דממה דקה יישמע ומלאכים יחפזו וחילו ידה יוחזו ומלאכים יחפזו וחילו ויאמרו, הנה יום הדין, לפקוד על צבא מרום בדין, כי לא יזכו בעיניך בדין. וכל באי עולם יעברו לפניך כבני מרון, כבקרת רואה את רון, מעביר צונו תחת שבטו. וכל באי צבא לכל בריאה ותכתוב את שר דינם ובשופר גדול יתקע וכל דממה דקה יישמע ומלאכים יחפזו וחילו שופר גדול ייתקע וכל דממה דקה יישמע ומלאכים יחפזו
ביום צום כיפור יחדנו. כמה יעברון וכמה יברעון, מי יחיה ומי ימות, מי בקיצו ומי לא בקיצו, מי במים ומי באש, מי בחרב ומי בחיה, מי ברש ומי במגפה, מי ינוח ומי ינוע, מי שקט ומי תרף, מי ישלם ומי יתייסר, מי ישלם ומי יתייסר, מי ירום ומי ישפר, מי יאשר. תשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. אמת כי אתה הוא יוצרם ואתה יודע יצרם, כי הם בשר ודם, אדם יסודו מאפר וסופו לאפר, בנפשו יביא לחמו. משול כחרס הנשבע, כחציר יבש וחציץ נובר, וכצל נובר, וכענן קלה, וכרוח נושב, וכאבק פורח, וכחלום יאור.